20 שירי אהבה ושיר אחד על מרק קובה. שיר אהבה שביעי, אמרת לי קיץ באמצע החורף. שלום. מצולם בסניף צומת ספרים בקניון שבעת הכוכבים בהרצליה בנוכחות קהל. בחדר שלך הבחורה של הופר סופגת שמש ונרקיס בבקבוק, לא מביטה בנו שלא לקנה. היא תישאר שם עד עונת הדובדבן, תשכח את הדוד דולק. אמרת לי קיץ באמצע החורף, אמרת לי לאט בבוקר. בחדר שלך ספרים רובצים על קורות הגג, בר הומה לפנות בוקר, כי תמיד לפנות בוקר. דחוס ברוחות רפאים של עשן רגעייך. בחדר שלך מברשת שיניים שלי, והדממות הכי קצרות. בחוץ זה מתחיל להצליף, ואנחנו צריכים לצאת. חבק כתוב על כותרת דלתך היפה, משקופי הרקים. נרקיס בבקבוק שומר הסף, אהיה שומר הלילה. שיבוא כבר הלילה, בדרך אליי קונה קרואסון. אולי נהיה צפופים כמו הבניינים, אולי תהיה מטריה ודלת חלקה של בית נתיבות. קפה? לא תודה, כבר שתיתי. אבל מכין עוד בבית, וחושב על מקום שאף פעם הוא לא ריק. תודה לכם. תודה לך. של מי השיר? שלי. אני לוקח את השירה שלי ואני קורא אותה בחנויות ספרים. אבל אתה יודע, גם עושים את זה בברים היום. אפשר, נכון, אבל אני פשוט מעלה את הספר ליוטיוב ואני אספר לך גם את הסיבה.